חדשים של מצב הליכה. אתה בזמן הכי אפור של המקום הכי משעמם בסביבה, אבל אתה צועד על השביל המוכר בדרך שמתפתלת לכיכר ומפליג במחוזות הדמיון. מרגיש שאתה סיפור, אתה מרכז, אתה כוכב עליון, כי יש לך באוזניים דבר שמשנה את הכל. להליכה שלך יש פסקול, אתה בדרך לעשות סידורים. נכון שזה לא אסון, אבל זה קצת לא מתאים, והסיפור שמאתמול הוא עוד יושב עליך ומאקצץ מבפנים. אבל אתה מתהלך בין חנויות ודוכנים שאתה מכיר מזה שנים, ומשוטט בין כותלי מחשבה. מרגיש שאתה אחד, אתה מיוחד, אתה זו התשובה, כי יש לך באוזניים דבר שמשנה את הכל. לסידורים שלך יש פסקול, אתה הכי לא מפוקס, סבל הכי לא סמבס, וכשאתה מוריד לרגע את האוזניות אתה נזכר עד כמה קל לשקוע בתהיות. שבהם העולם סתם קיים בשביל הפרוטוקול, אתה מחליף לו את הסאונד, ולעולם שלך יש פסקול. אתה באוטובוס ישן, כמעט ולא מרגישים בכלל שיש בו מזגן, והוא עוצר כל שתי דקות. שלום, סחרחורת ובחילות, אבל אתה יושב על הכיסא העקום כשלכולם מסביב פרצוף רדום, הוא מרגיש כמו על כס המלכות. מרגיש שאתה אחד, אתה מיועד, אתה גיבור בשליחות, כי יש לך באוזניים דבר שמשפר את הכל. לנסיעה של יש פסקול, אתה הכי לא מפוקס, אבל הכי לא סמבס, וכשאתה מוריד לרגע את האוזניות אתה נזכר עד כמה קל לשקוע בבעיות של היום יום. ברגעים שבהם החיים סתם משכים בשביל הפרוטוקול, אתה לוחץ על כפתור, ולחיים שלך יש פסקול.